הפציעה נתנה לי הזדמנויות שכנראה שלא הייתי מקבל אם לא הייתי נפצע. כמו להיות ספורטאי מקצועני, וכמו לחנות בחניה של נכים. אני אדם ברדיצ'בסקי, טניסאי פראלימפי, הולך לייצג את ישראל בטוקיו 2020. בסוף השירות בסיירת נחל החלטתי אני וחברתי אילה לצאת לטיול אחרי הצבא, אוסטרליה, ניו זילנד ובסוף תאילנד. 4 ימים לפני החזרה הביתה עלינו על הפלגה. היאכטה נקלעה לסערה, התחילה להתנדנד מצד לצד עד שהיא התחילה לטבוע לצד. אני ואילה טיפסנו על הצד העליון, הצד שלא טבע. אני אמרתי, תקפצי כמה שיותר רחוק, ואני עזרתי לה לוודא את זה. פחדתי מהמנוע, שלא תקפוץ קרוב מדי. יכול להיות שהצעתי לה את החיים. זה מה שהיא אומרת. ואני ניסיתי לקפוץ והחלקתי, ואז המנוע שאהב אותי, ואז כבר חשבתי שזה הסוף. וצעקתי לילה שכנראה שאני לא הולך לצאת בזה. כשיצאתי לפני הים ראיתי שהכל סביבי אדום. הרמתי את הרגל וראיתי שהיא נמצאת שם אבל לא מחוברת כל כך. באותם רגעים חשבתי שזה היה נראה לי איזשהו חלום, איזשהו סיוט שלא באמת קורה. ואז עברה דקה שתיים, הבנתי שזה אמיתי. כעסת על החוסר מזל? לא כעסתי על החוסר מזל. אני אף פעם לא הסתכלתי על חצי כוס הריקה. זה משהו שדי גם נתן לי פוקוס בחיים. הלכתי ללמוד, לא יודע אם הייתי הולך ללמוד אם לא הייתי נפצע. לא יודע אם היית מתחתן עם אילה? לא יודע אם היית מתחתן איתי. בשבוע הראשון זה היה קשה. לא ידעתי מה אני הולך לעשות בחיים שלי בלי רגל, כי כדורגל היה חלק גדול מהחיים שלי. תמיד רציתי להיות ספורטאי מקצועי. מאז שהייתי ילד קטן אהבתי טניס, וזה נתן לי עוד איזושהי אפשרות נוספת לחזור ולעשות מה שחלמתי עליו. 5 שנים אחרי הפציעה שלי הייתה אולימפיאדת לונדון. הרמתי טלפון לקובי וינר, שהוא האבא של הטניס כיסאות גלגלים בישראל, והוא ענה לי מהאולימפיאדה, תבוא. אז הגעתי למועדון, ניסיתי כמה חבטות, ומהרגע שהתיישבתי על הכיסא החלטתי שזה מה שאני הולך לעשות, ובזה אני הולך להיות טוב, הכי טוב. התחלתי להציב לעצמי מטרות, להיות אלוף ישראל, וזה קרה. להיכנס ל-100 הכי טובים בעולם, וזה קרה. החלום שלי לפני שפדרר יפרוש, אני אגיע ל-8 הראשונים בעולם, ואז אני אוכל לשחק בגרנד סלאם יחד איתו. השנה הזאת באמת הייתה מאתגרת, שכולם היו בסגר וגם כשהיה בלגן, המשכנו להתאמן ועשינו את זה בזהירות. אני גר בקיבוץ ניר יצחק, בעוטף עזה. במבצע שומר חומות אני הייתי במוקדמות אליפות עולם בפורטוגל, והייתי צריך בעצם גם ישר אחרי המשחקים, לראות מה קורה בבית, איפה הילדים, איפה כולם. וכשחזרתי, תוך כדי המבצע, לקחתי את המשפחה, נסענו לצפון לשבוע, ובזמן הזה לא יכלתי להתאמן. איך מגיעים לאולימפיאדה בלי להיות באיזה סטרס כזה? זה מאוד לא פשוט לא להיות בסטרס, אבל אני כבר, מהניסיון שלי, אני מצליח לנתב את כל הלחץ והסטרס הזה לטובה על התחרויות. אני חושב שאני יכול לעשות שם הפתעה ולעשות שם ניצחונות יפים ולהביא מדליית זהב.